לקראת יום השואה הבינלאומי אשר יצוין ביום שישי הקרוב, הציג שר התפוצות נפתלי בנט בישיבת הממשלה הבוקר את דוח התקריות האנטישמיות לשנת 2017. על פי הדוח מדובר בשנת שיא של תקריות אנטישמיות באירופה. כתבנו לירן לוי, אתה עם הפרטים. כן, אז אני לא חושב שזה הפיל אף אחד מהכיסא או הפתיע אף אחד הנתונים שמשרד התפוצות מפרסם היום, ובהחלט מראים על עלייה באנטישמיות. זה כן, מה שכן זה מדאיג, מדאיג בהחלט שאנחנו רואים את זה, ואנחנו רואים את הטיפול או חוסר טיפול של הממשלות באירופה, של האיחוד האירופי, בתופעת האנטישמיות שהולכת וגואה. ובואי נראה כמה הנתונים שפורסמו בדוח. עלייה של 78% לא פחות בתקיפת היהודים בבריטניה, שם באמת יש את העלייה, רושמים את העלייה הגדולה ביותר. 30% מאזרחי אירופה לא היו רוצים שאחד השכנים שלהם יהיה יהודי, ו-20% מאזרחי אירופה לא רוצים בכלל יהודים במדינתם. אגב, לא רק אירופה, אנחנו, אם מדברים על אירופה, אנחנו מדברים על מערב אירופה, מדינות כמו צרפת, פולין, אוקראינה, לא רק באירופה, גם בארצות הברית אנחנו רואים עלייה והתגברות של האנטישמיות. אנחנו רואים את זה כאנטישמיות וכפעילות BDS, בעצם אנטי ישראל, בסופו של דבר מדובר באנטישמיות תאורה, שלא באמת מקבלת את המענה מהרשויות. לקראת כל הדוח הזה מפורסם לקראת יום השואה הבינלאומי שיחול ביום שישי הקרוב, וכנראה שגם בשנה הבאה אנחנו נשב ונדבר על הנתונים האלה כאן באולפן. אנחנו לא הסתפקנו בזה, ורצינו לראות איך המציאות הזאת נראית בשטח, ואיך מרגישים יהודים בתפוצות ובעולם. אני יצאתי בשבוע שעבר לאמסטרדם. אמסטרדם הכל כך יפה שהישראלים מכירים כעיר תיירות של הרבה כיף והנאה. אני ראיתי הפעם אמסטרדם אחרת, אמסטרדם מלאת שנאה. הנה הכתבה שהכנו. הנתונים החמורים שפורסמו על הזינוק בתקיפות יהודים בעולם לא הפתיעו את הקהילה היהודית בהולנד. People felt guilt of what happened during the Holocaust. And I think that collective guilt is now gone because we have a new generation. So now the antisemitism is rising again, openly. And made me realize that we don't have a long future in Holland. That's what I'm fearing for. חודש וחצי אחרי המתקפה על מסעדת הקרמל הכשרה באמסטרדם, ורק עכשיו מתקן מוחמד, מהגר ממרוקו, את חלונות המסעדה שנופצו על ידי פליט סורי ממוצא פלסטיני. What do you think about this attack? I don't know, man. You don't know? I don't from political thing. I have no problem with this. A lot of Arab people don't have problem with this. Maybe problem with the government. דניאל מבעלי המסעדה מספר שזו לא הפעם הראשונה שהם סופגים מתקפות על רקע אנטישמי. The restaurant is attacked by people that are calling and saying not nice words, or people that are I don't understand it because it's mostly in Arab. כדי להבין את מציאות החיים המורכבת, שוחחנו עם מייסד יחידת השיטור של הקהילה היהודית בהולנד. Almost every week are people demonstrating against Israel. And you've got also pro-Israel, but also anti-Israel. What is the most? Anti-Israel. Ik kom in opstand! Ik kom in opstand! האנטישמיות עדיין כאן ומרימה ראש כל יום מחדש, וממשיכה לשמש את אויבי ישראל. There are a lot of incidents, sometimes related anti-Semitic. I can walk with my kippah here in this neighborhood, and that is not a problem. But there are some parts that it maybe would give problems. אם חשבנו שהאנטישמיות תעלה מן העולם, התמונות האלה מראות מציאות עגומה, וככל הנראה, גם בשנה הבאה נדבר על עוד עליית מדרגה באנטישמיות הגואה. כן, בהחלט תמונה לא פשוטה. ארז, נראה שהמצב באירופה רק יחמיר. המצב יחמיר. כל עוד פליטים מוסלמים ימשיכו להציף את אירופה, אז המצב יחמיר שם. תראה, אירופה, בריטניה הלכה לברקזיט, גם בארצות הברית, בחירת טראמפ שרוצה להדיר את אמריקה ולבדל את אמריקה, העולם הולך לבידול, העולם סובל מפליטים מוסלמים, העולם הולך לקיצוניות, וגם אנחנו סובלים מזה. זה תהליך שאין לנו הרבה מה לעשות בו. אנחנו כן יכולים לעשות דברים שאנחנו לא עושים, אנחנו לא פועלים מספיק בהסברה בעולם, אבל צריך גם לקחת את הדברים בפרופורציות, כי אנחנו רואים פה הפגנות של כמה עשרות אנשים, אולי כמה מאות, ומסעדה שפעמיים זרקו לאבן. אלה לא המסות הגדולות, המסות הגדולות של הציבור האירופאי,
לא אנטישמי, לא מעניין אותו הדברים האלה, מעניין אותו הכלכלה שלו, כן. מעניין אותו הבית שלו. יש פה את הפליטים המוסלמים, הם עושים בעיקר את הרעש הגדול היום, והימין הקיצוני באירופה שסובל מהפליטים, כן. שם גם אותנו באותו סל. כן, אבל ארי, איך התופעה הזאת לא נעלמת מהעולם? הרי אמרנו לא עוד... התופעה הזאת היא לא תעלם, כל עוד יהיו יהודים, תהיה אנטישמיות. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו, המקום היחידי בעולם שבו יהודי לא יסבול מאנטישמיות בכלל, זה ישראל. אני רוצה להגיד לך עוד משהו, אנחנו חיים בתקופת גן עדן יחסית להיסטוריה באנטישמיות, ואני אגיד לך משפט אחרון ואני אחסל אותו. אני אחסל את הדיון. אני אגיד לך משפט כזה. כשם שהמוסד לביטוח לאומי מגזים בדוחות העוני, כשם שהשדולות הנשיות מגזימות בתקיפות המיניות, ככה הארגונים היהודיים מגזימים באנטישמיות. תרשו לי רגע, אוקיי, יפה. תרשו לי רגע, תרשו לי בבקשה לחלוק לשניכם נורא קל לשבת באולפן ולדבר. אני יכול להגיד לך שכשאני הייתי באמסטרדם, בקטעים מסוימים שדיברתי עם אנשים שהם אנטישמים ביסודם, הרגשתי סכנה ממשית ואמיתית לחיים שלי, ולא הייתי אומר ש... שנייה, לא הייתי אומר, רגע, תרשה לי להשלים. לא הייתי אומר שמי שהוא לא מוסלמי, הוא לא שונא אותנו, הייתי זה משהו שהוא פחות, בעיניי, פחות מבוסס. מה שכן, ואם דיברת על הסברה, אני רוצה לומר שתנועת ביתר העולמית פועלת, בהרבה מקומות פועלת גם בהולנד, ועושה שם עבודה ציונית מבורכת. אני רוצה להגיד לך שאני הייתי בקמפוסים... תודה רבה לירן, כן, אנחנו... משפט אחד, אני הייתי בקמפוסים בארצות הברית, כמתנחל שבא לדבר על התעשייה ביהודה ושומרון, ראיתי את רוב הסטודנטים כסטודנטים שרוצים לשמוע ולהזין, מעט מאוד קיצוני. ארצות הברית זה בכל זאת עדיין לא אירופה וטוב שכך. חברים, הנקודה ברורה.